אתם מכירים את הסיפור על אברהם אבינו שרדף אחרי ארבעת המלאכים? יש פסוק אומר, ייתן אפר חרבו כקש נידף קשתו. יש סיפור שאברהם היה לוקח חול, זורק אותו, וככה ניצח אותם. איך זה קורה דבר כזה? מזכיר את האבן שזורק דוד ובום, מפילת גוליית, נכון? זאת אומרת, יש פה כישרון, כישרון, ובוודאי סייעתא דשמיא מדהימה. הפלא הגדול שכותב ישעיהו הנביא, זה לא רק אברהם, זה אתה, חייל צה"ל יקר. ככה הפסוק אומר, ישעיהו, פרק מ"א, אומר, תדעו לכם, מה שעשיתי לאברהם, אני אעשה גם לכם, אני השם ראשון, ואת אחרונים, אני הוא. את הכוח, את העוצמה, את היכולת, שיש לי, הקדוש ברוך הוא, שאני איתם מנהל את כל היקום, איזה עוצמות, לנהל את כל הכוכבים. תחשבו פעם איזה כוח צריך להניע את הגלקסיות. חתיכת סיפור, ואיזה חוכמה צריך בזה. אומר השם, מהחוכמה הזאת, מהכוח הזה, אני נותן לכם. ולכן אברהם יכול לנצח את ארבעת המלאכים. ולכן אתם יכולים לגרש מפה את שבעה עממים. ולכן בתשח, בידיים חשופות, גירשנו מפה את כל הרשעים שהיו פה. וככה מאז ועד היום, כך קורה, ברוך השם. זה הכל המשך למה שהיה עם אברהם. כיף להיות חייל, נכון? להרגיש שאתה מחובר ממש עם אותה ברכה ששרתה פה, שרתה בו, שורה בנו. אנחנו מרגישים את זה, אנחנו רואים את זה, אנחנו בחוש בתוך זה. אז שהשם יעזור לכם, אל דבר כבוד שמו, שתרגישו ממש איך אתם מגן אברהם, פשוט מלך עוזר ומשיע ומגן, ברוך אתה השם, מגן אברהם, ממשיך בנו, חזקו ואמצו.